במדד תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת, היום בתוכנית נזכור את האתגרים הכלכליים של הממשלה החדשה, הגירעון הגדול שאיתו יצטרכו להתמודד שר האוצר החדש ליברמן ואנשי משרדו, מה יעשו הדמויות החדשות במשרדים הכלכליים, איך מתמודדים עם יוקר המחיה, וגם התוכנית לבטל את הלימודים בימי שישי, איתנו יהיה חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי מהליכוד. המדד בערוץ כנסת. הנה, אנחנו מתחילים. לאחר שהצהיר באופן מפורש שאין כסף לבזבז, שר האוצר ליברמן מודיע השבוע לא תהיה העלאת מיסים. כך זה נשמע. לא תהיה העלאת המיסים. אנחנו מתנגדים להעלאת המיסים. לא צריך להעלות מיסים, וגם לא תהיה השתוללות בנושא תקציב כי גם פה אני מקבל כל מיני המלצות. אל תשים לב, זה הכל שטויות. גירעון זה שטויות, חוב תוצר זה שטויות, הוצאה זה שטויות. אנחנו כן שמים לב, ולי זה חשוב, ולכן אנחנו ננהל תקציב אחראי וממלכתי. לא יהיו מיסים ולא תהיה השתוללות בכל הפרמטרים המקרו-כלכלית. אומרים שוב שלום לחבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד. שלום רועי. ראית? יש סוף סוף בעל בית במשרד האוצר. אתה יודע, המינוי של ליברמן גם לשר האוצר וגם לתת לו את הוועדה שמפקחת עליו, על אותו אחד שהוא יושב ראש המפלגה המושחתת ביותר שהייתה כאן אי פעם. תסביר, מה זה אנחנו תוכיח? אנחנו רואים את, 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 את חברי המפלגה שלו, יושב, אחד אחרי השני, עומדים לדין, יושבים בכלא, אה, שחיתות שלא הייתה כמותה, והוא הולך גם לפקח על עצמו, לא רק להיות שר האוצר. אז אני, זה מה שנקרא, נותנים לחתול לשמור על השמנת. ככה אני רואה בו, ואני... אה, אני בטוח שיהיה לנו הרבה מאוד מאבקים איתו, אני לא מאמין לו לשום מילה כשהוא מדבר על איזה איזונים ועל דברים שהוא יעשה טוב בכלכלה. אם... אם הוא כבר מדבר על דבר כזה, יש את הממשלה המנופחת והבזבזנית הזו שלא מוכנה... או, היא הרבה פחות כנסוף. מנופחת לא, ובזבזנית לא, מהממשלה לא, הקודמת. לא, לא, אצלנו לא היה חוק נורבגי של 30 חברי כנסת, היה הרבה פחות. וגם אצלנו, אל תשכח, שהיה את החלק השני הפריטטי שלקח 17 שרים ל-19 חברי בוא כנסת. בוא נדבר רגע לגופו של עניין. תראה, ישראל מתמודדת עם גירעון מאוד מאוד משמעותי, וגירעון, כמו שאנחנו יודעים, או באמצעות מיסים, או באמצעות שמרנות פיסקלית. את הקטנת הוצאות של המדינה. ואביגדור ליברמן מסמן פה טריטוריה, וגם אומר, אגב, גם לחברים שלו בקואליציה, הוא אומר, אני אהיה שר אוצר בסגנון יגאל הורוביץ. אין לי. אל תבואו אליי, הוא אפילו מחנה חכמולוגים את אלו שאומרים, אפשר להגדיל את הגרעון. מהבחינה הזאת, הוא מגלה אחריות. אתה מאמין באמת שממשלה שנשענת על קוצו של אבידר או סעיד אלחרומי, שכבר ראינו, הם עוד לא התחילו את הממשלה, כבר הבטיחו 53 מיליארד שקל, אה, אה, מה שנקרא אתנן, כדי לשמור על הקואליציה הרעועה וה, והחסרת כל דבק ערכי ואידיאולוגי. אני לא מאמין לשום מילה, הם ייתנו את הכל, הם ימכרו את הכל. בשביל לשמור... אבל משמור... אתה מדבר פוליטיקה, ואני רוצה להחזיר את זה אבל לדיון הכלכלי. אבל הפוליטיקה החלכלי. קשורה לזה. האם יש משהו... אפשר, הם לא מסוגלים, הם לא יהיו מסוגלים לשמור כאן, לקצץ בהוצאות הציבוריות. הם רואים את הממשלה המנופחת, כמו שאמרתי, רואים את הדרישות של חברי הקואליציה מכאן ועד להודעה חדשה. אז אין לי אמון. הדבר היחיד שאולי ליברמן יקצץ זה במי שהוא לא אוהב, במי שהוא שונא. הוא יקצץ לחרדים, הוא יקצץ בחינוך שלהם, הוא יקצץ להם בכל דבר שהוא רואה. תראה, מהרגע שהחרדים הם לא חלק מהקואליציה, הם לא חלק מהכספים הקואליציוניים, אז הם לא חלק מהציבור? לא צריך לשרת אותם גם כן? אז מותר לפגוע בהם? יש מישהו שדיבר על פגיעה במה שמגיע לחרדים. בוודאי, קודם כל ליברמן מדבר על זה כל הזמן. וזה, זאת המטרה שלו, והוא ינסה לעשות את זה. אני מאוד מקווה שבתוך הקואליציה יהיו כאלו שלא ייתנו לו לפגוע בהם, מתוך היכרות אה, אה, קודמת ומתוך התחייבות כרי, תראה, לשירות הירושה, למדינת ישראל. שלמה קרעי, תראה, הירושה הירושה שהותיר אחריו ישראל כץ, זה משרד אוצר מפורק. הוא לא הפסיק לריב עם הבכירים שלו. את המנכ"לית שהוא הביא, הוא, הוא לא רצה גם ראשי אגפים אחרים. יכול להיות שמה שהמשרד הזה צריך זה שיקום של הדרג המקצועי. שקט, וכמובן, בתוך מעט מאוד זמן, אישור תקציב מדינה. קודם כל, מה שהיה במשרד האוצר בשנה האחרונה, ראינו פקידים שמנסים מנסים להתוות מדיניות. פקידים ששכחו את תפקידם, שהם ממשיכים את הקו של הייעוץ המשפטי של דינה זילבר, שהפקידים כאן צריכים למשוך לעצמם כמה שיש לו אתה חשבת שישראל כץ היה שר אוצר טוב? אני חושב שעברנו את הקורונה בצורה פנטסטית. קופסאות הקורונה, הטיפול במובטלים, בעצמאים, היו תמיד בעיות, אבל תמיד הבאנו אותם לידי פתרון. אבל תקציב סנט... לא, ו... לא עבר, וכל ש... מה שעשיתם בעצם, לא עבר, זה, פתחתם קופ... זה פתחתם קופסאות לא, אבל... שהילדים והנכדים שלנו ישלמו אותן. רועי, בכל העולם כולו, בתקופה הזאת של הקורונה, פתחו קופסאות ונתנו תקציבים, וזאת הייתה המדיניות של כל הכלכלנים, בכירי הכלכלנים בעולם. אתה לא פוליטיקאי שנזהר גם מלבקר את המפלגה. שלו, וגם מלבקר את הקולגות. אתה חושב באמת שישראל כץ היה שר אוצר טוב? אני, הייתה לי ביקורת לגבי ישראל כץ, ואמרתי אותה תוך כדי תנועה, לגבי אה, מענקים של אה, להחזיר עובדים. אני חושב שפעלו שם בצורה לא נכונה, היו צריכים לעשות את זה דיפרנציאלי, להחזיר באמת, לתת יותר על, ה, על, ה, על, ה, על השומן של העובדים, על ה-20% האחרונים, ולא על כל העובד מהרגע הראשון. אנחנו רואים עד היום כאלו ש, שנשארים בחל"ת, עוד, אה, וזו תוצאה של מדיניות לא נכונה בעניין הזה. אבל מעבר לעניין הזה, ואולי עוד כמה נקודות קטנות, ישבנו בוועדת הכספים, עשרות שעות של דיונים, החלטות התקבלו בקונצנזוס חוצה מפלגות לטובת המובטלים, העצמאים, ומשרד האוצר שיתף פעולה. ויזם הרבה מאוד מהדברים האלה, ואני חושב שבסך הכל עברנו את המשבר הבינלאומי הזה באופן טוב מאוד. אחד היתרונות הגדולים של אביגדור ליברמן זה שהוא מביא איתו ניסיון מיניסטריאלי מאוד מאוד עשיר ממשרדים אחרים, חלקם כלכליים, תחבורה, שיכון, שחי, תשתיות. שחיתות מיניסטריאלית היא ח... ניסיון מאוד רחב במשרדים קודמים שהיו בידיים שלהם? צריך להגיד שבכל הדברים המשפטיים איתם מתמודד אביגדור ליברמן, הוא יצא זכאי. זה בניגוד נגיד לשרי אוצר של הליכוד, דוגמת אברהם הירשזון, שדווקא יצאו אשמים. אבל אף פעם הוא לא הסביר מאיפה הגיעו 7 מיליון שקלים לחשבון של הבת שלו, בת 21, וכל הכוורת שלו, אתה רואה את ה... שאלתם את זה כשמיניתם את אביגדור ליברמן לשר ביטחון, או שאז זה היה בסדר? קודם כל, אני לא יודע, יכול להיות ש... מחוסר ברירה, זה מה שהיה, היה צריך לשתף פעולה איתו. וגם שר ביטחון, זה קצת שונה ממשרד האוצר, למרות שאומרים, משרד הביטחון, הצוללות, גם שם, בכל משרד יש אפשרות של שחיתות ושל... אם הטבע יש הטבע דבר אחד שלמדתי, אבל... זה ששחיתות באה עם תקציבי ענק, כן. ובביטחון יש תקציבי במ... ענק. כן, אבל יש, נכון, אבל יש הבדל בין להטות מכרזים, שגם זאת שחיתות וגם זה צריך באמת ביקורת קפדנית, ואני אה, מקווה שאני אקבל את הוועדה לביקורת המדינה, ואני לא מתכוון לתת לליברמן יום אחד של שקט לבקר ואת המשרד שלו ולבדוק שלא רוצה רוצים שיש דברים לא קשורים, אבל עדיין להיות על השיבר של כל התקציבים, של כל המשרדים, ולפקח על עצמך דרך ועדת הפיקוח שהיא ועדת הכספים, זה דבר שהוא חסר תקדים. חבר הכנסת קרעי, אפשר לברך אותך על זה שאתה תעמוד בראש הוועדה לביקורת המדינה? לא, זו החלטה שצריכה להתקבל בשיאה. הבעתי את רצוני להיות יושב ראש הוועדה הזו. אני מאוד... יש בכלל. מעט מועמדים. יש מעט, כי מי שהיה שר או סגן שר לא יכול להיות. אני מאוד מקווה שאני אקבל, אני אוכל להוביל אותה. אני הייתי חבר בוועדה לביקורת המדינה, הייתי, היה לי ועדת משנה בוועדה לביקורת המדינה לטובת הנגל, לענייני הנגב, ואני מאמין שיש לי את היכולת, אני אומר את הדברים ללא חת, אני לא מפחד. מי יעשה לא חיים, ממערכ... חיים יותר קשים לראש הממשלה ולקואליציה, אתה או מיקי זוהר? אני לא נכנס, אני לא מבקר או דובר של מיקי זוהר, אבל כולם מכירים אותי שאני אומר את הדברים ללא חת. אין לי חשש, לא ממערכת אכיפת החוק והמשפט ולא לא מבג"ץ. לא, לא עניין של חשש, אתה ממש... יודע. מי חרוץ יותר, מי שולט יותר בפרטים. אני לא יודע, אני, זה, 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 אצלנו יש בליכוד, זו מפלגה דמוקרטית. בסוף מי שקובע את זה זה הציבור שלנו. אין הנחתום העיד על עיסתו, אז תסלח לי שאני לא יכול להעיד על עצמי, אבל לפחות ברמה כן. של לבקר ולומר את הדברים ולעשות עבודה יסודית, אני חושב שהוכחתי את זה בשנ

המשרדים הכלכליים בממשלה ה-36 קיבלו פנים חדשות, אורנה ברביבאי במשרד הכלכלה, רזבוזוב בתיירות, עודד פורר במשרד החקלאות והנגב והגליל ועוד ועוד, לא מעט משימות נמצאות על השולחן. שלמה קרעי, בסופו של דבר כולנו אה, אזרחי ישראל, משלמי מיסים, אנחנו רוצים בהצלחת ממשלת ישראל. אנחנו רוצים שהיא תוביל את מדינת ישראל למקומות טובים. בוא נתחיל בעצות שלך לשרים החדשים, נתחיל באורנה ברביבאי במשרד הכלכלה. אתה יודע, הבאת דוגמה של סמל, הם אומרים, אצלנו זה לא כמו אצלכם, השרים אצלנו מתאימים לתפקיד שלהם. אז איך לא אורנה ברביבאי קשורה למשהו במשרד הכלכלה? ראש אגף כוח אדם לשאב... ראש אגף שעבר. כוח אדם קשור למשרד הכלכלה? קשור ניסיון. לעניינים כלכליים? לא. תגיד לי, ועדת חוץ וביטחון, שר במשרד הביטחון, איך בדיוק היא קשורה לכלכלה? ממה? זה כמו... אין לי מושג. אני, אבל... לא, אני לא יודע אם כדאי להיכנס לתחרויות של השרים עכשיו מול השרים הקודמים, אבל אני חושב שעל יכולות הניהול של האלופה במילואים ברביבאי אין ויכוח. אני לא יודע, אתה יודע, יש, יש ניהול, לא יש כלכלה. לא נעשים בוא. רשת אכ"א אם את לא יודעת לנהל. בוא, ראינו גם את מה שהיה עם זיופי הנתונים של גיוס כוח אדם והדברים בוא, שהיא מצרה. בוא, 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 בוא ניתן I קצת, לא בוא ניתן באמת. טיפים. בוא, בוא, אני, אני, אני בעיניי הטיפ הכי גדול שאני יכול לתת להם זה אל תעשו נזק יותר מדי גדול. וברצינות. <עוד> בוא, בוא נתחיל רגע. אורנה ברביבאי במשרד הם החבלים, הכלכלה, דברים שאתה חושב שכדאי שהשרה החדשה תעשה שם. כל עוד הם נמצאים שם, לפתוח את השוק לתחרות. יש הרבה דברים, משרד הכלכלה קשור. במישרין בעקיפין לכל הנושא של תחרות, למשל בשוק הבנקאות, שזה נושא שאני מוביל הרבה זמן ונאבק בבנקים, אם זה במשכנתאות, עם עמלת הפירעון המוקדם, עם מגבלת שליש הפריים שביטלנו לאחרונה, חלק ממנה, ועדיין הבנקים מתנהלים כמו מונופול. תחרות, תחרות, תחרות. שוק חופשי ותחרות לא יהיה להם פשוט שם, בקואליציה הזאת, כי יש שם הרבה כאלו שהם בצד הסוציאליסטי המוקצן. אני לא יודע איך הם, מה יהיה הקו שמנחה את הקואליציה בנושאים כלכליים, בנושאים של שוק חופשי. Mm -hmm. אני מאוד, לכן אמרתי, אני מאוד מקווה שלא יעשו נזק. Okay, שלא, עוברים, שלא יחמירו את המצב. עוברים החוצה. למשרד כלכלי אחר, שהרבה פעמים אני חושב שאפילו הצופים שלנו והישראלים אולי לא יודעים כמה הוא uh, קשור ליוקר המחיה. משרד החקלאות, שם עודד פורר מישראל ביתנו, מחליף את אלון שוסטר מכחול לבן. עצות לפורר? <אז> שוב. יחד עם השמירה על החקלאים, ויחד עם השמירה על, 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 על הציונות, כי ציונות זה גם uh, תוצרת הארץ, לא לפגוע בתחרות ובשוק החופשי, לא לגרום למצב שבו יש פירות וירקות. יקרים ברמה שמזעזעת, ברמה שאנחנו לא יכולים <אבל לקבל. אבל פה, אדוני, אתה מרינה. אומר קצת דבר והיפוכו. או שמגנים על החקלאים, או שמגנים עלינו, עם ישראל, שמוצא את עצמו משלם 44 שקלים לקילו ענבים באמצע הקיץ. אז צריך למצוא את האיזון. וזאת הדרך המלך, היא בדרך כלל הדרך הנכונה. אני מאמין שגם כאן, ברגע שיש דברים כאלה, של מחירים כל כך יקרים, בוודאי שצריך לפתוח את, ה, את, ה, את היבוא. יבוא של דברים שבארץ אין היצע מספיק, או שיש מונופול מסוים שגורם למחירים כל כך גבוהים, ודאי הכלי של היבוא ושל התחרות הוא הברירת מחדר. ראינו מחדש התנגשות בממשלה האחרונה בין ישראל כץ, איש הליכוד, שר האוצר לשעבר, לבין אלון שוסטר, איש כחול לבן, אה, שר החקלאות לשעבר. פה, כשגם פורר וגם ליברמן מסונכרנים, שניהם אנשי ישראל ביתנו, לא נראה את כל ריבי המיסוי על החמאה, על הביצים, כל האימות. האלה שראינו, יכול להיות שהם יעבדו יותר טוב ביחד? אני מאוד מקווה שהם יעבדו טוב ביחד ולכיוון החיובי. עודד פורר בעיניי הוא איש עם העצמאות קצת יותר מהאחרים בסיעה שלו, ואני מקווה ש שילך עם הקו הנכון, שכמו שאמרתי, של תחרות ושוק חופשי והורדת יוקר המחיה בנושאים שקשורים לענייני המשרד שלו. ושלא ילך באמת בעיניים עצומות אחרי, אחרי ליברמן. רוצה לגעת בעוד משרדים כלכליים. התחבורה שם נכנסת מרב מיכאלי לתקופה שהישראלים מרגישים היטב את הבעיות בתשתיות התחבורה. ואתה יודע, כולנו מרגישים את זה, אנחנו עומדים בפקקי ענק כל בוקר. תשתיות תחבורה נעשתה בהם עבודה פנטסטית, אני חושב, בעשור האחרון. מה שלא מספיק ועוד לא הושלמו זה פרויקטים של תחבורה ציבורית. ופה צריך להשקיע עוד יותר והרבה יותר ממה שהושקע, זה יודע, זה איזה פערים של 60 שנה. עד שהתחילו למה להשקיע... למה בעשור האחרון ממשלות הליכוד לא השקיעו בתחבורה ציבורית? השקיעו, התחילו עם מטרו, המטרו בתל אביב, פרויקט המטרו, הרכבת הקלה המטרו בירושלים. המטרו עוד על הנייר. לא, לא על הנייר, הוא כבר מתחת לאדמה. לא, לא מספיק. נטע מתחת אומר... לאדמה, המטרו עוד על הנייר. אני אומר, זה אף פעם לא מספיק. עושים, רכבת הקלה בירושלים, פרויקטים במרכז. צריך לחבר, להפוך את זה, שתושב אופקים, או תושב נתיבות, או תושב נהריה, או לא משנה מה, בפריפריה, תהיה מאוד מאוד מהירה ויעילה, ו ולא, ו ו ויוכלו להשתמש בתחבורה יכולה ציבורית לפחות להיות להיות ברכבים יכולה... פרטיים. אתה יודע, אגב, שני, אגב, הנושא הזה, אני העברתי חוק... בקורונה, שהוצאה לפועל, למשל, לא יוכלו לשלול רישיון נהיגה של חייבים בהוצאה לפועל. למה? אני אומר, אתם לא יכולים לומר... רישיון... לשלול את הרישיון. כי במדינת בעצם... ישראל היום, בלי רישיון נהיגה, בדיוק, אין יכולת להתפרנס, בדיוק, אין יכולת לכלום. כלל, נכון, וזאת הביקורת שהייתה לי. קודם כל, תדאגו... אגב, תחבורה ציבורית, חבר הכנסת קרעי, יכולה להיות תחבורה ציבורית אמיתית, שירותית, אבל כזו שלא פועלת בשבת ובחגים? בוודאי. קודם כל, אנחנו... בשביל הערכים צריך לשלם, וגם אם זה קצת קשה, יש לנו ערכים. זו מד... המדינה היחידה בעולם שהיא מדינת העם היהודי. מישהו מכריח אנשים להשתמש ברכבת בשבת? יש יום מנוחה, והעובדים, שהעובדים בתחבורה הציבורית, צריכים להיות זכאים למנוחה ולהיות... יש גוי של שבת, את זה אפשר לפתור. גוי של שבת זה יכול להיות פתרון במקרים מסוימים, יכול להיות. אבל ככלל, במדינת הלאום של העם היהודי, השבת היא סמל. היא סמל שכל עמי העולם למדו מאיתנו. אנחנו המצאנו את השבת במעמד הר סיני. לקחו מאיתנו הנוצרים את יום ראשון והמוסלמים את יום שישי, אבל זאת ההמצאה שלנו, אנחנו לא נמכור אותה לתחושתי, בגלל... לתחושתי, גם הנוצרים החיים בישראל וגם המוסלמים החיים בישראל היו שמחים אם הייתה להם רכבת בשבת. כי השב... השבת זה לא יום המנוחה שלהם. 20% ממדינת ישראל, <אז> מאזרחי מדינת ישראל. קודם כל, אז בערים כאלו אין בעיה שתהיה להם, בוודאי יש גם היום תחבורה פנים בערים שהם... אם שהם רכבת ישראל ל... תשר... תופעל על ידי אה, מוסלמים ונוצרים ותשרת אותם, מבחינתך זה בסדר? אני חושב שזה פתרון שאפשר לקחת בחשבון, צריך לבדוק. אני לא, כן. לא מכיר את כל הניואנסים, אבל העיקרון הוא, השבת היא יום שחשוב לעם היהודי, וצריך לפעמים לשלם גם מחיר. כדי אה, אה, ליהנות מהערכים שלנו ומהדברים שאנחנו מאמינים בהם. אנחנו ממשיכים לעניין הבא. לפרי uh, גל עליות המחירים במשק, גם בדיור, שמהווה מרכיב מרכזי ביוקר המחיה, מרגישים היטב את הזינוק, מדד מחירי הדיור, זה רק, זינק באחוז בחודש שעבר, רשם עלייה של חמישה אחוזים וחצי בשנה האחרונה, גם מדד המחירים לצרכן, כצפוי, רשם עלייה בעיקר כתוצאה מהזינוק במחירי הפירות והירקות. חבר הכנסת קרעי, uh, צריך להגיד, בעשור האחרון היו פה כל מיני פתרונות פופוליסטיים של שרי אוצר. מע"מ אפס של לפיד, מחיר למשתכן של כחלון. לא ממש פופוליסטי, לא היה פתרון מושלם, אבל נתן שמחירים מוכנות. קופצים בחמישה אחוזים וחצי בשנה, וכשאנחנו רואים את העליות על העשור האחרון, ממשלת ישראל לא הצליחה לצנן את תחום הנדל"ן. מסכים, מסכים איתך. יש מאבק עדיין מאוד משמעותי כדי לתת ולאפשר לזוג צעיר במדינה שלנו. לבנות לעצמו בית. אם בקום המדינה, כשהיינו מדינה מאוד ענייה, יכלנו לבנות לאנשים בתים, ואנשים יכלו לרכוש לעצמם דירה ולקנות, אין שום סיבה שבמאה ה-21, בשנת 2021, אנשים בקושי מצליחים להגיע לזה. עם זה אני מסכים. אבל אני רוצה לחלק את זה לשניים. יש את העניין של תשלומי הדיור. תשלומי הדיור, בגלל אה, כל מיני מגבלות וחוסר אה, אה, תחרות בשוק הבנקאי, הם מאוד מאוד יקרים, הם פקטור מאוד משמעותי ביוקר הדיור. אם זאת עמלת פירעון מוקדם, שהיום כדי למחזר משכנתה, כדי להוזיל לעצמך קצת את התשלום, אתה צריך לשלם עשרות אלפי שקלים ולפעמים מאות אלפי שקלים. ואם זאת, מגבלות על תמהיל המשכנתה, מגבלת שליש הפריים, שלפני כמה חודשים, בשיתוף פעולה עם המפקח על הבנקים, הורדנו אותה למגבלת השני שליש פריים. זה תופע שכואב באמת לישראלים, זה מחיר הדירות. לא, אז אני אומר, שני, אלה שני הפקטורים. התשלום הוא בערך 50 עם תחרות אמיתית כמו שהייתה לפני העשור, לפני המגבלה הזו, התשלום היה יורד, התשלום החודשי, ב-25-30%. אחוז. זה, זה מאוד מאוד משמעותי, זה לא רק המחיר. לגבי מחיר הדיור, בוודאי שצריך להגדיל כאן את ההיצע ולפעול בצורה מאוד אינטנסיבית. אני uh, מגיש או הגשתי הצעת חוק שהגישו אותה בעבר כאן, לתת קרקעות לחיילים משתחררים, לכאלו שסיימו שירות לאומי או אזרחי. לקבל קרקע בנגב או ובגליל. את, אתה מכיר את התחום הזה היטב, ואת הנגב אתה בוודאי מכיר היטב. למה? תנסה לעזור לנו, מתוך מסדרונות הוועדות. למה? הפתרון הכלכלי הכל כך מתבקש, עם כזה ביקוש להגדיל את ההיצע, ובסופו של דבר מדינת ישראל שולטת ברוב המכריע של אדמות מדינת ישראל, למה הפתרון הזה לא בא לידי ביטוי? מה, כי מישהו ברמי לא רוצה לשחרר? כי המדינה מפחדת שזה ילך לגורמים לא נכונים? למה זה לא, למה זה לא קורה? אין לי תשובה לעניין הזה. אני חושב שזו טעות, שזה משהו שצריך לפעול ולקדם אותו באופן משמעותי מאוד. אני, את ההצעת חוק הזו, אגב, שהגשתי, זו הצעת חוק שהגיש אותה בעבר, אם אני זוכר נכון, דווקא עודד פורר מהקואליציה. ואני מקווה מאוד שעכשיו, שנוכל למצוא שיתוף פעולה. בעניין הזה, וכן להתחיל ולקדם נושא של חלוקת קרקעות. הרי זה, זה פותר כמה דברים. זה גם פותר את הצפיפות האוכלוסין שיש לנו במרכז, ושולח אנשים אה, צעירים שלנו לנגב ולגליל, גם להפריח את הנגב והגליל, גם לשטח את ההתפלגות ש-70% מהאוכלוסייה נמצאים בין גדרה לחדרה. ואני לא בטוח 70 אחוז, זה מספר כן, שאני, פחות או יותר. הזכרת. אבל, אבל, ואני מאוד מקווה שנוכל לקדם את העניין הזה. דיברנו קודם על מחירי הפירות. אנחנו רואים כל הזמן ה... עד כמה הדבר הזה הוא משמעותי במדד המחירים לצרכן, ועוד מוקדם יותר ברעיון ביקשתי ממך עצות לעודד פורר, והאמת היא התפלאתי שלא אמרת... לבטל את מועצת החלב, ואת מועצת הלול, ואת כל המועצות, ואת הפיקוח. זה אולי הדבר הכי מתבקש משר החקלאות. אמרתי, אנחנו צריכים למצוא איזון. צריכים למצוא איזון בין uh, uh, תוצרת הארץ לזה שנוכל. ראית בקורונה, כל שערי הארץ נסגרו, היינו צריכים תוצרת הארץ מכל דבר. זאת אומרת, יש עניין גם לאומי וגם כלכלי. לשמור על היכולת שלנו כ... כ... אבל הטיעון הזה רגע, של, ה... לא אומר שזה של מניע... העצמאות התזונתית לא, ושל... אבל, אבל יחד עם זאת, לפתוח את השוק ליבוא בכל מקום שאפשר וצריך. אמרתי, ברירת המחדל היא תחרות חופשית. אלא אם כן אנחנו רואים שתחרות חופשית באופן מוחלט תגרום לקריסת השוק המקומי. את זה אנחנו גם לא רוצים. בסדר, אז יש פה איזשהו מנעד ששר החקלאות הנכנס יצטרך למצוא את האיזון המבורך. את דרך המלך, את הדרך האמצעית, ו ולפתוח את השוק לתחרות כן. עד כמה שאפשר, שהמחירים פה ירדו, שיוקר המחיה ירד, אבל יחד עם זאת לא להקריס את השוק, כי אז מה, מה יקרה? אם אתה מקריס את השוק המקומי, אה, יבואנים ייקרו את המחיר, כי הם יהפכו להיות מונופול. זה צריך לשים את האיזון הזה במקום. אנחנו לעניין הבא. עושים drill down לתוך פעילות השרים החדשים שנכנסו השבוע למשרדים והייתה שרה אחת שכבר התחייבה לשינוי משמעותי. הנה דברים שאמרה שרת החינוך, הדוקטור יפעת שאשא ביטון השבוע. אנחנו דיברנו גם, ואני לא ארחיב על כל התוכניות שאנחנו עוד נקדם, אבל דיברנו גם על מעבר לחמישה ימי לימוד. אז אני רוצה רגע להרגיע. אנחנו נקדם מעבר לחמישה ימי לימוד בתיכונים, זה חשוב ומתבקש, גם את זה אנחנו נעשה בשיתוף עם כולם, עם כל השותפים. ובכיתות היסוד אנחנו נקדם חמישה ימי לימוד כשיום שישי יוקדש להיבטים חברתיים, הוא יהיה יום שישי חברתי שיאפשר לתלמידים פעילויות שבנפש, של הרוח, של ההשערה, שכל אחד יוכל למצוא את עצמו גם שם. יום שישי חברתי, אומרת שרת החינוך החדשה, לא מבזבזת זמן. העמדה שלך לגבי ביטול אה, לימודים במוסדות החינוך בימי שישי, תחילה בתיכונים, אחרי זה בכל מערכת החינוך? רועי, אני חושב שהעניין הזה הוא עניין קוסמטי. הוא לא עניין מהותי. יכול להיות, יש צדדים לכאן ולכאן, יכול להיות שאני בסופו של דבר אגיד לך רעיון, רעיון מבורך. גם ככה לא לומדים כמעט שום דבר ביום שישי. אבל זה טכני, זה עניין קוסמטי. מערכת החינוך שלנו זקוקה לשינוי מהותי, לא לשינוי כזה של לשנות את שעות הלימודים. המורים בישראל צריכים לקב... להעצים אותם, לתת להם משכורות שיביאו מורים טובים ואיכותיים הרבה יותר לילדי, לדור העתיד שלנו. לדאוג שתעבור איזושהי רפורמה, הרי כל הרפורמות האלה של... אתה ה... מדבר כאילו אתה באופוזיציה עשר שנים, באופוזיציה. אבל הליכוד בשלטון כבר כמעט 40 שנה, למה זה לא נעשה? לא נעשה מספיק, בתחום החינוך לא נעשה מספיק, היו רפורמות, הרפורמה של אופק חדש שנעשתה, ניסתה, ניסתה להעצים וניסתה, אבל אנחנו עדיין רואים שיש, בעיקר בפריפריה, אתה יודע, במרכז... יש להם, אה, לעיריות, יכולת כלכלית הרבה יותר מאשר לעיריות בנגב ובגליל. ואתה רואה שאת קורסי העשרה ולימודי העשרה יש הרבה פחות בפריפריה. והמורים שמגיעים לא תמיד אה, מהשורה הראשונה, בגלל המשכורות המאוד נמוכות, מורה, אה, אה, אמרתי פעם במליאת הכנסת, הבאתי דוגמה אה, של אשתי, שהיא מורה עם תואר שני, ו-15 שנה במקצוע. אתה רואה? שנינו נשואים למורות. כן. כן, זה חלק מה... אנחנו יודעים איך <אז> אי אפשר <אז> להתפרנס <אז> מזה, כן? והמשכורות מאוד נמוכות, ולפני שהולכים ומבטלים ומשחקים עם שעות הלימוד, המקום היותר מהותי זה להיכנס בתכנים, להעצים את המורים, להביא חומר אנושי בואו ננסה שנייה. ננסה <אזק> יותר, <אזק> יותר. אם <משחק> אפשר <אזק> לוותר על הפוליטיקה לגופו של עניין, לא לגופו של אדם. יש יתרון לזה ששרת החינוך החדשה היא דוקטור לחינוך, והיא מחליפה... אה, גנרל, אלוף לשעבר, שהדבר הכי קרוב שהוא כנראה ראה לך בנושא חינוך זה מש"קית חינוך בצבא? אני לא יודע. אני חושב שלא הוכיח את עצמו יותר מדי, תמיד אומרים גנרלים בפוליטיקה, אז יש להם ניסיון ויש להם את היכולת, ואנחנו רואים שגנרלים עם כל ההעצמה, ש... עם כל ההילה שבונים סביבם, דווקא נכשלים הרבה יותר בפוליטיקה. אתה מדבר על גלנט? לא, לא, דיברתי oh. על, על אחרים שהיו. לא, לא, לא גלנט כאיש חינוך, אני אומר okay. להפך. להביא גנרלים, להגיד, הם יכולים להיות ראשי ממשלה, הם יכולים, יש להם את היכולת... הם יכולים להיות שווה חינוך. אז אני אומר, אין, אין כל כך קשר, אין כל כך, כך אה, מתאם בין, אה, כמו שאמרת, שאורנה ברביבאי, היה לה יכולות ניהוליות, אז היא יכולה לנהל טוב יותר את משרד הכלכלה. זה לא אומר שיש לה את היכולות הכלכליות לעשות את זה, אבל יכולות ניהוליות יש לה. ולכן... במשרד ממשלתי לא מספיק, הרי יש לך את הגורמים המקצועיים בתוך המשרד שהם נותנים לך את ההמלצות ואם אתה מספיק אינטליגנט אתה יכול לקבל החלטות ראויות. אה, כן. אי, א, מה שנדרש משר במשרד כל כך משמעותי <ח dementius> כמו משרד החינוך זה יכולת ניהול, זה יכולת פיקוח, זה יכולת באמת לתפוס את כל התמונה. אני לא יודע, אגב, במה הדוקטורט של שרת בחינוך. החינוך. בחינוך לא אתה יודע, בחינוך זה בסדר. אני גם דוקטור לחקר ביצועים, זה לא אומר שאני מקצוען בכל תחומי חקר הביצועים. יש נישה מסוימת שעשיתי שעשית עליה, עליה את הדוקטורט שלי. אז אין, אין, אין הלימה כל כך, לדעתי. יכול להיות שאם, שבנושא בדקה, של הדוקטורט שלה היא תהיה טובה בו כנראה יותר מאחרים. בדקה שנותרה. התרגלתם בליכוד להגיד כבר ראש הממשלה לשעבר? יש לנו את ראש הממשלה. ויש את ראש ממשלת ההונאה, ככה זה בעיניי. הממשלה שקמה היא ממשלה... כשאתה פונה לנתניהו, נפגשת איתו את השבוע, אתה אומר את לו, נתניהו. אדוני ראש הממשלה? ראש הממשלה. אני עדיין קורא לו ראש הממשלה, הוא יחזור בקרוב להיות ראש הממשלה בעזרת השם, החלפת השלטון שנעשתה פה היא אמנם חוקית. אבל היא נבל ברשות התורה, היא לא לגיטימית. היא וכשאתה פונה את... לנתניהו ואתה אומר לו, אדוני ראש הממשלה, הוא, הוא נבוך מזה? הוא מתקן אותך? לא, לא מתקן. אני, אני כמו שאמרתי, אני אמר, אמרתי לו את זה, אני קורא לך ראש הממשלה, כי בעיניי אתה ראש הממשלה ויש את ראש ממשלת ההונאה. טוב, לפחות זה לא כמו התיקון שהיה לאריה דרעי, שהוא אמר לו, אולי תקרא לי עוד מעלתך. זה היה בבת צחוק, אני חושב ש... דוקטור שלמה קרעי, הליכוד, תודה. תודה רבה שבאת אלינו לאולפן כאן בערוץ כנסת. אנחנו מסיימים את המדד לשבוע זה, מזכירים לכם את כל התוכניות וכל הרעיונות. ניתן למצוא בפיד שלנו ביוטיוב, אתם מחפשים רועי כץ או המדד בגוגל. עוד כלכלה, עוד פוליטיקה, גם בשבוע הבא. נפגש.